שלום, תודה שחזרתם אליי. שיעור שעבר הכרנו פולינום אופייני של מטריצה, זהו זה. עכשיו סוף סוף הגיע הזמן למצוא ערכים עצמיים עבור מטריצה. בואו ישר נצא לדרך. אבל אי אפשר בלי להיזכר בתיאוריה. יש לנו A מטריצה ריבועית עם איברים בשדה F מסדר n על n, V שונה מ-0 וקטור ב-Fn נקרא וקטור עצמי של A, קיים סקלר למדה, כך ש-AV שווה למדה V, ולמדה כמובן נקרא הערך העצמי של A המתאים לוקטור V. והנה התיאוריה, A נקראת לחסינה אם היא דומה למטריצה אלכסונית, עבור למדה ערך עצמי V למדה הוא תת מרחב של Fn, והמימד שלו נקרא ריבוי גיאומטרי של למדה. למדה שווה 0 ערך עצמי של מטריצה אם ורק אם המטריצה לא הפיכה. המרחב העצמי של למדה שווה 0 הוא מרחב הפתרונות של המערכת ההומוגנית AX שווה ל-0. וקטורים עצמיים השייכים לערכים עצמיים שונים הם בלתי תלויים ליניארית, ו-A לחסינה אם ורק אם קיים בסיס המורכב כולו בוקטורים עצמיים, אם ורק אם סכום כל הריבועים הגיאומטריים שווה ל-n, והכרנו את הפולינום האופייני של A, F למדה שהוא הדטרמיננטה של למדה I מינוס A. כאמור, בשיעור הזה סוף סוף נמצא את הערכים העצמיים. אתה סקרן? כן, מצוין, הגיע הזמן. אז הנה המשפט. A מטריצה ריבועית מסדר n על n עם איברים בשדה F. סקלר למדה 1 בשדה F הוא ערך עצמי של A, אם ורק אם למדה 1 הוא שורש של הפולינום האופייני. זהו, אתם רוצים ערכים עצמיים של מטריצה? תחשבו את הפולינום האופייני, תמצאו את השורשים וסיימתם. אבל שימו לב, השורשים צריכים להיות בשדה F, שבו אנחנו מסתכלים על המטריצה A, שמעליו מסתכלים על המטריצה A. תחילה בואו נוכיח את המשפט. במילים אחרות, מה אנחנו עומדים להוכיח? למדה 1 בשדה F הוא ערך עצמי של A, אם ורק אם, שאני אציב אותו בפולינום האופייני, F של למדה 1, כלומר, אנחנו נציב פה למדה 1 כפול I מינוס A, נקבל מטריצה, נחשב את הדטרמיננטה, ומה אנחנו מקבלים? 0. הדטרמיננטה היא 0. דטרמיננטה זה מספר. במקום למדה, נציב את למדה 1, נקבל דטרמיננטה, נחשב, נקבל את המספר 0. זה אומר שלמדה 1 הוא שורש של הפולינום. בואו נראה את ההוכחה. סקלר למדה 1 ששייך ל-F הוא ערך עצמי של A, מתי? לפי ההגדרה. אם ורק אם קיים V שונה מ-0 ב-Fn, כך ש-AV שווה למדה 1V. למה למדה 1? כי אנחנו בודקים מספר מאוד ספציפי, את הלמדה 1, האם הוא הערך העצמי שאנחנו רוצים לראות. ולכן זה למדה 1V. רגע, וזה קורה אם ורק אם נעביר אגפים, נקבל למדה 1V מינוס AV שווה 0. וזה קורה אם ורק אם נוציא V החוצה ונקבל למדה 1I מינוס A, המטריצה הזו כפול V שווה ל-0. רק הוצאנו V מחוץ לסוגריים בצד ימין. רגע, וזה קורה אם ורק אם למערכת למדה 1I מינוס A כפול X שווה 0, יש פתרון לא טריוויאלי V ב-Fn. שוב, למדה 1 מצאנו אותו, כתבנו אותו פה, קיבלנו מערכת הומוגנית שמטריצת המקדמים היא כבר ידועה לנו, זה למדה 1I מינוס A. כל המספרים פה ידועים, זו מטריצת מקדמים ידועה. אתם רוצים לקבל פתרון לא טריוויאלי למערכת הזאת. מה זה אומר פתרון לא טריוויאלי? זה V ב-Fn, כך ש למדה 1I מינוס A כפול V1 שווה ל-0, וזה יקרה לנו אם ורק אם המטריצה הזו, למדה 1I מינוס A, היא מטריצה לא הפיכה. זכרו כל הזמן את משפט השקולים. רגע, אבל זה קורה אם ורק אם הדטרמיננטה של המטריצה הזו שווה ל-0, כלומר הדטרמיננט של למדה 1I מינוס A שווה ל-0. אבל מה כתוב כאן? כאן כתוב בדיוק שלמדה 1 הוא שורש של הפולינום האופייני, כי לקחנו את למדה 1, הצבנו במקום למדה וקיבלנו 0, לכן קיבלנו שורש של הפולינום. זהו, זה מוכיח את המשפט שלנו.
בואו ישר נראה דוגמה. נסתכל על הדוגמאות שראינו שיעור קודם. כבר חישבנו פולינום אופייני? בואו נעבור עליהם זריז. ראינו שהפולינום האופייני למטריצה הזו הוא f של למדה שווה למדה בריבוע ועוד 5 למדה מינוס 6. רוצים עכשיו למצוא ערכים עצמיים? צריך למצוא שורשים של הפולינום. לכן הערכים העצמיים הם השורשים הממשיים של הפולינום. שימו לב, המטריצה שלי היא ממשית. יש לי כאן פולינום ממשי. השורשים של הפולינום לא חייבים להיות ממשיים. הערכים העצמיים יהיו השורשים הממשיים של הפולינום הזה. בואו נראה מי הם השורשים. במקרה שלנו מאוד פשוט. יש לנו למדה, הפולינום מתפרק ללמדה פלוס 6, למדה מינוס 1. ברגע שפרקנו את הפולינום, אנחנו כבר יודעים מה הם הערכים העצמיים, כלומר השורשים. למדה 1 זה מינוס 6, למדה 2 זה 1. הנה עוד מטריצה שראינו, הייתה לנו את המטריצה A הזאת מסדר 3 על 3, ממשית, הפולינום האופייני שלה היה למדה כפול למדה מינוס 1 כפול למדה ועוד 4, ולכן הערכים העצמיים הם השורשים של הפולינום האופייני, הממשיים כמובן. טוב, במקרה הזה רואים שהכל ממשי, ולכן הערכים העצמיים השונים הם למדה 1 שווה 0, למדה 2 שווה ל-1 ולמדה 3 שווה למינוס 4, וכמובן שכולם נמצאים ב-R. איזה עוד דוגמה ראינו? ראינו, לפני זה, שימו לב במקרה המעניין הזה. מצאנו 3 ערכים עצמיים. לכל אחד מהם יש ריבוי גיאומטרי גדול שווה 1. כל ערך עצמי, הריבוי הגיאומטרי, תמיד גדול שווה ל-1. לפחות 1 פה, לפחות 1 פה, לפחות 1 פה. סכום הריבועים הגיאומטריים הוא כבר לפחות 3. אבל רגע, יותר מ3 אי אפשר לקבל. ולכן, מאחר ולא נוכל לקבל סכום יותר מ3, יוצא שכל ריבוי גיאומטרי הוא בדיוק 1, והסכום הוא בדיוק 3. סכום הריבועים הגיאומטריים הוא 3. 3 זה ה-n שלנו, ולכן מיד אנחנו יודעים שהמטריצה A היא לחסינה. המטריצה A הזאת שפה, לחסינה. והנה הדוגמה האחרונה שראינו שיעור שעבר, הייתה לנו המטריצה הזו, חישבנו פולינום אופייני, היה לא פשוט שם לחשב את הדטרמיננטה, וקיבלנו ש-f של למדה שווה למדה ועוד 2 בריבוע, למדה מינוס 4. לכן, מה הם הערכים העצמיים של המטריצה A? הערכים העצמיים הם השורשים השונים. למדה 1 שווה למינוס 2 ולמדה 2 שווה ל-4. ושוב, גם המספרים האלה נמצאים ב-R. בואו נראה עכשיו עוד דוגמה. מצאו את הערכים העצמיים של המטריצה A הזאת, 2, 5, 30, 0, מינוס 5, 12, 0, 0, 7. מה עושים? לא בעיה. מחשבים פולינום אופייני, מוצאים שורשים וסיימנו. אז בואו נעשה את זה. בואו נמצא פולינום אופייני. F למדה זה למדה I מינוס A. זוכרים? למדה פחות איבר האלכסון ולשנות את הסימנים מחוץ לאלכסון. נקבל למדה מינוס 2, למדה פלוס 5, למדה מינוס 7, לשנות סימנים זה מינוס 5, מינוס 30, מינוס 12, כל השאר למטה אפסים, לא משתנה. עכשיו נחשב את הדטרמיננטה, אבל שימו לב, זו מטריצה משולשת. מה הדטרמיננטה? ממש פשוט, מכפלת איברי האלכסון. למדה מינוס 2, למדה פלוס 5, למדה מינוס 7. ולכן, מה הם הערכים העצמיים? נכון, שורשי הפולינום האופייני. זה למדה 1 שווה 2, למדה 2 שווה מינוס 5, למדה 3 שווה 7. אתם שמים לב מי הם המספרים האלה? אני מקווה שאתם רואים שאלה בדיוק איברי האלכסון. נראה לכם שזה במקרה? ממש לא. אם המטריצה היא משולשת, ככה ייראה הפולינום האופייני, ולכן אין ברירה. השורשים חייבים לצאת איברי האלכסון, ואלה הם הערכים העצמיים של מטריצה משולשת עליונה. איזה נחמד זה מה שאנחנו רואים פה בדוגמה. בואו ננסח את זה כמשפט. אז הנה משפט או טענה. יש לנו A מטריצה ריבועית, משולשת עליונה או תחתונה. לא משנה. למה זה לא משנה? כי זה קשור לדטרמיננטה. במשולשת עליונה או תחתונה, מכפלת איברי האלכסון. ולכן הטענה שלנו תהיה נכונה גם למשולשת עליונה וגם למשולשת תחתונה. ומה אומרת הטענה? מה שהרגע אמרנו. הערכים העצמיים של A הם איברי האלכסון של A. כלומר, במטריצות משולשות אנחנו רואים את הערכים העצמיים כבר מול העיניים. איזה כיף זה. הנה ההוכחה.
בואו ניקח את המטריצה A, מאחר ולא כתוב לי פה שום דבר, נסמן אותה ב-AIJ, כאשר I ו-J בין 1 ל-N, ונוכיח עבור A מטריצה משולשת עליונה. מה נוכיח? שהערכים העצמיים של המטריצה הזו הם אברי האלכסון. שימו לב, יש לי פה מטריצה ריבועית. זוכרים מי הם אברי האלכסון במטריצה ריבועית? A11, A22 עד ANN. A, J, J. אלו אברי האלכסון. נרצה להראות שהם הערכים העצמיים של A. אז לפי המשפט, הערכים העצמיים של מטריצה הם שורשי הפולינום האופייני שלה. לכן, בואו נזכח את הפולינום האופייני, f של למדה שווה דטרמיננטה של למדה i מינוס a. זו ההגדרה של פולינום אופייני. עכשיו נשים לב, נתון לנו שהמטריצה a היא משולשת עליונה. i גם היא משולשת עליונה, למדה i גם היא משולשת עליונה, ולכן למדה i מינוס a משולשת עליונה. זוכרים למה? משולשות עליונות הם תת מרחב וקטורי, סגורים לכפל בסקלר, לכן אם i משולשת גם למדה i משולשת, והם סגורים לחיבור, לכן אם למדה i ו-a משולשות, גם הסכום או ההפרש משולשות עליונות. וואו, תראו איך אנחנו משתמשים עכשיו בתיאוריה של תת מרחב. אם כך, יש לנו כאן פולינום אופייני של למדה i מינוס a, כשלמדה i מינוס a היא מטריצה משולשת עליונה. לכן, למה יהיה שווה הדטרמיננטה למדה i מינוס a כאשר המטריצה משולשת עליונה? נכון, למכפלת אברי האלכסון. מי הם אברי האלכסון במטריצה המשולשת עליונה למדה i מינוס a? הם בדיוק למדה פחות AJJ, זוכרים? למדה פחות איבר באלכסון. אלו איברים באלכסון של המטריצה למדה i מינוס a שעבורו מחשבים דטרמיננטה. אבל המטריצה משולשת עליונה, ולכן יוצא שהפולינום האופייני של A, F למדה, שזה למדה I מינוס A שווה למכפלת אברי האלכסון. למדה פחות A11 כפול למדה פחות A22, ככה ממשיכים, כפול למדה פחות ANN. מצאנו פולינום אופייני, אם כך, מי הם הערכים העצמיים? הערכים העצמיים הם השורשים של הפולינום הזה. כלומר, A11, A22, AJJ עבור J שווה 1 עד N. במילים האחרות, מי הם הערכים העצמיים? אברי האלכסון של A. זהו חברים, קיבלנו שבמטריצה משולשת עליונה זה נכון, במטריצה משולשת תחתונה הכל אותו דבר, ולכן סיימנו את ההוכחה. תכתבו את ההוכחה עבור משולשת תחתונה לבד, זה בדיוק אותו דבר. שימו לב עכשיו למקרה הבא. כשהגדרנו פולינום אופייני של A, זוכרים מה עשינו? לקחנו AV שווה למדה V, שזו ההגדרה, V שונה מ-0, כך ש-AV שווה למדה V, וכאשר חיפשנו למדה למדה ו-V, מה עשינו? העברנו אגפים. את מי העברנו? את AV. ואז קיבלנו את המטריצה למדה I מינוס A, כשהוצאנו V החוצה, נוצרה לנו המטריצה למדה I מינוס A, וממנה הגדרנו את הפולינום האופייני F למדה להיות הדטרמיננטה של המטריצה הזו. כי כשהמטריצה הזו לא הפיכה, המספר למדה הוא ערך עצמי. לכן המטריצה הזו חשובה, וכדי לחשב את המספרים שהופכים אותה ללא הפיכה, עברנו לדטרמיננטים. אבל זוכרים אז כדו למדה המציאה לנו להעביר כאן אגפים דווקא את למדה ולא את A. לכן נשאלת השאלה, מה היה קורה אם היינו עושים מה שכדו למדה הציעה? כלומר, היינו מעבירים אגפים דווקא את למדה V. מה היה קורה? במקום למדה I מינוס A, מה היינו מקבלים? המטריצה הייתה יוצאת A מינוס למדה I, כי היה לנו AV מינוס למדה V שווה 0, מוציאים V החוצה, ומה הייתה מטריצת המקדמים? A מינוס למדה I. ולכן, מה היה יוצא הפולינום? היינו מחשבים פה דטרמיננטה למטריצה הזאת. זו מטריצה אחרת. מה היינו מקבלים? הפולינום נקרא לו G. G של למדה היה שווה דטרמיננט של A מינוס למדה I. זה משנה? בואו נבדוק. מה זה לבדוק? בואו נחשב את הדטרמיננטה של A מינוס למדה I. כלומר, נחשב את G למדה. אני רוצה ללמוד על הקשר בין G ל-F.
כאן כתוב a מינוס למדה i, ופה כתוב למדה i מינוס a. איך מגיעים מ-g ל-f, או איך מגיעים מ-a מינוס למדה i ללמדה i מינוס a? נוציא מינוס החוצה. אבל רגע, נוציא מינוס רק מחוץ לסוגריים. לכן יש לי מינוס למדה i מינוס a. עכשיו את המינוס הזה נרצה להוציא מחוץ לדטרמיננטה, כדי לראות בעין למדה i מינוס a, שזה f. בואו נוציא את המינוס החוצה, אבל זכרו, מינוס יוצא מחוץ לדטרמיננטה בחזקת n. לכן שימו לב מה כתוב כאן. מינוס 1 בחזקת n כפול למדה i מינוס a. דטרמיננטה, כלומר מינוס 1 בגובה n כפול f. אם כך, עבור n זוגי, מינוס 1 בחזקת n זה 1. מה קיבלנו? עבור n זוגי נקבל בדיוק את אותו פולינום. במילים אחרות, עבור מטריצות ריבועיות, כש-n הוא זוגי, אנחנו נקבל ש-g למדה שווה בדיוק ל-f למדה. אבל עבור n אי זוגי, זה כבר לא יוצא אותו דבר. האחד הוא המינוס של השני. במילים אחרות, g למדה שווה למינוס f למדה. פולינום מינוס הפולינום, טוב, זה לא בדיוק אותו הדבר. עכשיו, אבל שימו לב שאנחנו מחפשים ערכים עצמיים. בערכים עצמיים אנחנו משווים את הפולינום ל-0. לכן לפתור f למדה שווה 0 או מינוס f למדה שווה 0, זה לא ישנה. נקבל בדיוק את אותם שורשים. לכן, כשאנחנו מחפשים ערכים עצמיים, כלומר, מחפשים שורשים של הפולינום, זה ממש ממש לא משנה אם נעשה a מינוס למדה i או למדה i מינוס a, ואז נחשב דטרמיננטה. זה לא משנה ונוכל לחשב כרצוננו. למרות שנהוג לקבל את a מינוס למדה i דטרמיננטה כפולינום אופייני, נהוג לקבל את זה. אם מישהו יחשב את זה כשנבקש פולינום אופייני, זה בסדר. אבל ההגדרה הרשמית היא למדה i מינוס a. מאחר ושני הדברים האלה הם לא בדיוק אותו דבר, לפעמים כן ולפעמים לא, צריך לקבל החלטה. וההחלטה היא שההגדרה היא למדה i מינוס a. למה בחרו דווקא את זה? מן הסתם, יש לזה סיבות שבקרוב מאוד נלמד אותן. כרגע, זו ההגדרה הרשמית, את הפולינום הזה שלפעמים יוצא המינוס של הפולינום הזה, ולפעמים אותו דבר, אנחנו מוכנים לקבל. מאחר וזו ההגדרה הרשמית, בתיאוריה שלנו אנחנו תמיד נשתמש בהגדרה הרשמית, ולכן היא תשמש אותנו בכל התיאוריה שנעשה בהמשך. בואו נראה רגע דוגמה להבדלים האלה. הפולינום האופייני של המטריצה הזאת, כבר ראינו, יצא למדה ועוד 2 בריבוע, למדה מינוס 4. זה כשחישבנו f של למדה פולינום אופייני, ושימו לב שכאן n הוא אי זוגי. אז עכשיו בואו נחשב את g של למדה, את a מינוס למדה i. בואו נעשה את החשבון, יוצא בערך אותו הדבר. a מינוס למדה i פירושו, באלכסון מורידים למדה, מחוץ לאלכסון מורידים 0. מקבלים את זה. 1 פחות למדה, מינוס 3 ו3 נשארו. 3 נשאר, אחר כך יש לנו מינוס 5 מינוס למדה, ה3 נשאר, 6 מינוס 6 נשאר, 4 מינוס למדה. זהו. עכשיו, בדיוק אותם שיקולים כמו קודם. הלמדה נמצא בכל מקום, ולכן כשעושים חשבונות, זהירות, תעשו חישוב, שאפשר איתו להתקדם קדימה לשורה או עמודה, עם ביטוי וכל השאר 0, שיהיה קל לחשב. טוב, אז גם הפעם כמו קודם בחרתי עמודה ראשונה להוסיף לה את העמודה השנייה, פעולה שלא משפיעה על הדטרמיננטה. מקבלים את זה, ה-6 מתאפס, פה מקבלים מינוס 2 מינוס למדה, מינוס 2 מינוס למדה, כמובן שהפעולה הבאה תהיה R2 יקבל R2 פחות R1, נקבל מה שכתוב כאן, נעשה חשבון לפי עמודה ראשונה, נקבל. מינוס 2 מינוס למדה כפול מינור 1 בודד, שוב נעשה את כל החשבונות, וקיבלנו למדה ועוד 2 בריבוע, 4 מינוס למדה. ושימו לב מה כתוב פה, למדה פלוס 2 בריבוע, למדה מינוס 4. ופה כתוב למדה פלוס 2 בריבוע, 4 מינוס למדה. אם אני רוצה שזה יהיה שווה לזה, אני אצטרך להוציא את המינוס החוצה. ואז אני מקבלת מינוס f. g שווה באמת למינוס f. אתה שואל מה היתרון של g למדה על f למדה? מה ההבדל?
אני אגיד לכם, זוכרים? כשעשינו את החשבון של F, אמרנו, למדה פחות איבר באלכסון, מחוץ לאלכסון לשנות את הסימן. כשאנחנו עושים את F, עושים למדה פחות 1, למדה ועוד 5, למדה פחות 4. והסימנים של מינוס 3, 3, 3, הופכים סימן 3, מינוס 3, מינוס 3, וכנ"ל גם במשולש התחתון. לעומת זאת, כשאנחנו עושים את החשבון ב-G, הסיכוי לטעות קצת יותר קטן. למה? כל מה שצריך לעשות זה לקחת את המטריצה כמו שהיא, לא לגעת בשום דבר, ולהוריד למדה מהאלכסון. ולכן, במקרה הזה, פחות טועים ופחות מתבלבלים. למה אני כל הזמן מסתייגת? נו, כי אני רגילה לחשב את F. קשה לי מאוד לעשות את הפעולה של G, למרות שעל הנייר היא יותר קלה. זה הכל עניין של הרגלים. לכן, כשאתם עושים חשבונות, גם זה טוב, גם זה טוב. אבל כשעוברים לתיאוריה, בתיאוריה אנחנו נסתכל אך ורק על המקרה הרשמי שזה למדה I מינוס A, הדטרמיננט של למדה I מינוס A. זהו חברים, סיימנו להפעם, נמשיך עם התיאוריה הזו בשיעור הבא. תודה רבה לכם.